שלום חברות וחברים, כאן בועז פעל, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית העולמית לעשירים בדצמבר 2015. תשמעו, יש לנו הרבה כוכבים בקשת, אבל למרות שיש לנו הרבה כוכבים במזל שאנחנו רגילים לתפוס אותו כחופשי, חסר מעצורים, אופטימי, היום הזה הוא דווקא יום יותר רציני, יותר אחראי, מפני שבעצם הירח בקשת נצמד לשבתאי ומביא איתו את הרצינות, הקודרות והמחשבה תחילה של שבתאי וגם את הבחינה שלו, את השפיטה שלו. בעצם אנחנו היום יכולים לחוש קצת חסרי ביטחון, אנחנו יכולים לחוש קצת ביישנים מהרגיל, אנחנו יכולים להיות שתקנים מהרגיל. זה יום שהאנדרטונים הרבה יותר חשובים בו מהאוברטונים. הקטנות יותר חשובות מהגדולות. זה יום שבו אנחנו מתבקשים להבין שאם אין לנו משהו טוב להגיד, או שלא מצאנו את הזמן הנכון, עדיף שנשתוק. כלומר, כל זה מצטרף גם למרקורי שעובר היום לגדי, למזל הרציני והאחראי הזה, ובעצם המילים שלנו תופסות יותר משמעות, וגם מבקשים מאיתנו שנהיה יותר אחראים עליהם, שנעמוד מאחורי המילים שלנו, שנתפוס עליהם בעלות, ושנוציא אותם מהפה כמו ילדים גדולים. גדי רוצה שאנחנו נהיה אחראים. וכשמרקורי מגיע לגדי, אנחנו אחראים על המחשבות שלנו ועל המילים שלנו. שני דברים שאנחנו צריכים להיזהר מהם. אחד, זה לא להיות קשים מדי עם עצמנו עם אחרים בסביבתנו. שתיים, לא להיות בטוחים שאנחנו הצודקים היחידים פה, ולשמור על גמישות מחשבתית. תזכרו שיש עדיין את הטי-סקוור בשמיים, המולות בין אורנוס למרס, עם פלוטו שנמצא ככה בזווית משולשת ביניהם, כלומר מרובע ומרובע, הם יוצרים משולש בשמיים של טי-סקוור, וזו אנרגיה מאוד מאוד קיצונית. אנחנו בעצם נקראים לא להיות יהירים פה, והאתגר שלנו הוא בדרך שלנו, של ההתמודדות שלנו עם היצרים היותר נמוכים בתוכנו, אפשר לומר עם החלקים הזכריים שבתוכנו, עם החלקים היצריים שבתוכנו, עם החלקים היזמיים שבתוכנו. איך אנחנו מוצאים אותם החוצה בצורה שבעצם לא פוגעת באחרים על חשבון הטובה שלנו, אלא בעצם עושה טוב לא רק לעצמנו, אלא גם לכולם מסביב. המון בהצלחה עם זה. שוב חג שמח, ואנחנו נתראה מחר. כאן בועז פיילר, להתראות.